ברשותכם, ברשות שמיים, ברשות שמיים, ברשותכם, רצינו להגיד לכם, מעזרת השם ברך, שהכושר סוויט שיש כאן, תברכו מפעילון אומר, על ידי, שעשה את זה באמת ידידנו היקר והאהוב, רבי מנשה קלטי, שתברכו מפעילון אומר, שזה גם כזה קשר, קשר למאדרין, ובעזרת השם ברך, בטוח, שבעזרת השם על ידי העניין הזה, יתרבה כבוד שמיים, ויתרבה כבוד התורה, במהרה, אמן כן יהי רצון.